ממש דקה לפני השיעור, התקשר אליי אחיה, דיבר עם הרב יוסף שילת, שהיה רב פיקוד דרום לשעבר, והוא סיפר לו על נס גדול שהיה לו עם האוטובוס שנשרף. הוא סיפר שנהג האוטובוס בא למרכז נפגעי חרדה, והיה כולו רועד ואמר, אלוקים אוהב אתכם. הוא לא, למה אתה אומר את זה? אז הוא אומר, דקה לפני שפגע הטיל באוטו ונשרף כליל, היו בו 50 חיילים, הוא אומר, הוא רק הוריד אותם, והסתובב, ופגע בו הטיל, והוא אומר, בממש דקה הפרש, נמנע אסון כבד, אז הנהג ערבי אמר להם, לפסיכולוג שמע, אלוקים אוהב אתכם. אז אחיה לך לבדוק שזה לא סיפור, הוא דיבר עם הרב, אמר לו, אני בעצמי עד לסיפור הזה. אז אנחנו צריכים לדעת עם זה שאנחנו נמצאים במצב שאויבינו מקנאים וצרים ורודפים, וכולנו כואבים על הקצין שנהרג אתמול בלילה. אנחנו צריכים לדעת שזה הכל ברחמים, הקדוש ברוך הוא, הדין הזה הוא דין ברחמים, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יפתח שערי הרחמים לעם ישראל, אמן ואמן. ריבון אלמה, אבין, אבית בגין, עבדך משה ראיה מאמנה, דאחית מחילן דרחמה לטאטה, ואחיד דיקנה דמלכה קדישה, ואוקיר לה ביקור אלאה, ואבין בגין, עבדך דוד מלכה משיחה, דאידקר תשעה תיקונים דמלכה להכנעה סנוי, ותחרית כל אויבינו, ושונאינו, וכל מבקשי רעתנו, וכל הקמים עלינו לרעה מהרה, אפר עצתם, וקלקל מחשבותם, תיפול עליהם, אימת ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן, יהיו כמוץ לפני רוח, ומלאך אדוני דוחה, יהיה דרכם חושך וחלקלקות, ומלאך אדוני רודפם, והרק חנית, וסגור לקראת רודפי, אמור לנפשי, ישועתך אני, יבושו ויקלמו מבקשי נפשי, יסגו אחור ויחפרו חושבי רעתי, יבושו ויחפרו יחדיו שמחי רעתי, ילבשו בושת כלימה המגדילים עליי, ירונו וישמחו חפצי צדקי, ויאמרו תמיד, יגדל אדוני החפץ שלום עבדו, ריבונו של עולם. הבטחתנו על ידי ישעיה הנביאך, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח. וכל לשון תקום איתך למשפט הראשי, זאת נחלת עבדי אדוני, בצדקתם מאיתי נאום אדוני, הנה אנחנו עבדיך, עמך ונחלתך, בני בריתך, בני אברהם אוהביך, זרע יצחק עקדיך, עדת יעקב בנך בחוריך, מצפים לישועתך ובוטחים על צדקתך, כי כן דרכך לעשות חסד חינם תמיד, ועושה אתה צדקות עם כל בשר ורוח, חוננו, אדוני חוננו, ובישועתך מלכנו, תרום ותגביע קרננו, ומהר חוש על עזרתנו, וכל הקמים עלינו לרעה, מהרה, אפר עצתם וקלקל מחשבותם, תיפול עליהם ממטה ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן, יהיו קומוץ לפני רוח, ומלאך אדוני דוחה, יבושו רודפי ועל יבוש העני, יחתו אמה ועל יחת העני, אבה עליהם יום רעה ומשנה שיברון שובריהם ואתה הקדוש יושב תהילות ישראל בך בטחו אבותינו בטחו ותפלתמו אליך זעקו ונמלטו בך בטחו ולא בושו ואנוכי תולעת ולא איש חרפת אדם ובזוים אל תרחק ממני כי צרה קרובה כי אין עוזר סבבוני פרים רבים אבירי בשן כיתרוני, פצו עליי פיהם, אריה טורף ושואג, שיניהם חנית וחיצים, ולשונם חרב חדה, אלוהים, זדים קמו עליי, ועדת הריצים בקשו נפשי, ולא סמוך עליהם נגדם, שיטה אדוני מורה להם, ידעו גויים אינו שם הסלע, קורבי נפשי גאלה, למען אוהבה יפדני, אתה ידעת חרפתי ובושתי, וכלי מתי נגדך כל צורריי, פני אליי וחונני, תנה וזכה לעבדך, ואושיע לבין עמתך,
עשה עמי אות לטובה, וירו שונאי ויבושו, כי אתה אדוני, עזרתני ונחמתני, וירצו מלפניך. אדוני אלוהינו ולאהבתנו, שתקור, תרחם עלינו ברחמך הרבים, וקיים לנו בחסדך את הדבר אשר הבטחת לנו ידי ישעיה חוזך כאמור, אל תירא, כי עמך אני, אל תשתה, כי אני אלוהיך, אם אצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי, אין יבושו ויקלמו כל הנחרים בך, יהיו כעין ויובדו אנשי ריבך, תבקשם ולא תמצאם אנשי מצותיך, יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך, כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימיניך, האומר לך אל תראה אני עזרתיך, אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אני עזרתיך נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל, הנה שמתיך למורג חרוץ חדש בעל פיפיות, תדוש הרים ותדוק וגבעות כמוץ תסין, תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתעלל, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילתכם ברצון יחד עם כל אחינו בת ישראל, ויאמר די לצרותינו ויגדלנו גאולה שלמה ויצאנו מיד כל אויבינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, מה? מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור וגדל למעלה למעלה את כל חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול דבור הרבה, ביבשה, באוויר ובים, ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם תמיד. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל אחינו בית ישראל מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, תשלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם תמיד, ויעטרם בכתר ישועה ותחת ניצחון תמיד, וקיים בנו מקרא שכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם אויביכם, להושיע אתכם, וכן יהי רצון ונאמר אמן.